רובוטית שיכולה לצאת איתכם לדייט או חליפת שרירים עתידנית, אלה רק מקצת הגאדג'טים שהוצגו אמש בסמינר שקיימה לשכת המסחר ישראל-יפן. רפי ברבירו שלנו, מששת הסחורה. היפנים ידועים בהמצאותיהם העזויות וחיבתם הרבה לתחליפים אנושיים בדמות רובוטים המאיימים עד להחליף אותנו. הפעם על הפרק, פיתוח אנדרואיד אישה בעלת בינה מלאכותית בשם סאיה. שלום, אני סאיה. שלום, שלום, כיף חלק. Where from? I'm from Tokyo, Japan. Facial expression is a very important factor. So, I just developed a face robot which can express facial expressions like human beings. I am a receptionist in Kobo Lab in Tokyo, University of Science. תפסת חתיכת תואר, אה? אבל מתברר שאפילו היפנים לא הצליחו להשתלט על מגוון ההבעות שאישה יכולה להפיק. Happy? Disgusted? Surprise? Fear. It was nice to meet you, Saya. It was a pleasure. It was my pleasure too. אם הקונספט של סאיה מזכיר לכם נשכחות, זה מפני שבסוף שנות ה-80 כיכבה על מסכנו ויקי ילדת הפלא, שייתכן ששימשה השראה לפרופסור שלנו. ולא רק בתחליפים לבני אדם מסכינן, אלא גם בעזרים שנראים כאילו נלקחו מסרט מנגה עתידני. זה תיעוד של הכתב הביוני הראשון בהיסטוריה. חליפת שרירים רובוטית מסייעת ללובש להתנייד ביתר קלות ולהרים מסעות כבדים ללא מאמץ, חצי אדם חצי רובוט, להיות פיתוח ממוחו הקודח של פרופסור הירושי. מה זה 50 קילו בשבילי? Put the rice, put the rice. אוקיי, put the rice, put it. ועכשיו 50 קילו של אורז עליי, והפכתי רשמית לפועל יפני ביוני. וואו! זה כבד! זה מאוד כבד! זה לא עובד! זה לא עובד! תוריד את זה ממני! Are you sure it's working? רק שכאן, כנראה היא עדיין לא נכנסה לשלב המבצעי. האם פרופסור הירושי ימציא את הרובוקופ הבא? והאם רובוטית כמו סאיה יחליפו את בנות תל אביב? ימים יגידו.